השבוע וגם שבוע הבא, יש קבוצת נבואות גדולה מאוד של נבואות שאנחנו מכירים את זה, גם ישעיהו וגם ירמיהו, ואנחנו עוד נכיר את זה בתרי עשר ובנביאים אחרים. קבוצה של נבואות שהנמען המוצהר של הנבואות האלה זה הגויים. ואני רוצה, לפני שאנחנו נתחיל להגיד או להזכיר דיון שעסקנו בו בפעמים קודמות, גם בירמיהו וגם בישעיהו, דיון שהוא בעצם מחלוקת מתמשכת בתנ"ך בין המפרשים. יש קבוצה אחת שבאה ואומרת שאכן, כמו שהקדוש ברוך הוא שולח את הנביא, להיות נביא לגויים, הוא נשלח באותה מידה, הוא נשלח באותה מידה להיות נביא גם, כמו שהוא נשלח לעם ישראל, הוא נשלח להיות נביא לגויים. וקבוצה אחרת של, או צד אחר של הרצף, בפרשנים בא ואומר שלא, כל הנביאים הם בעצם לעם ישראל, והנבואות שהנביא כביכול נשלח לגויים, או שהוא אומר אותם לגויים, אבל בעצם האוזניים שאליהם הוא מתכוון זה בני ישראל או עם ישראל, או אפילו שהוא בכלל, הנביא לא באמת הולך לגויים, אלא הוא מתנבא על עם ישראל, אל עם ישראל, והנבואה כלפיהם נעשית בצורה עקיפה, שבעצם בנגלה או בטקסט עצמו, הנמען הברור הוא עמים, בדרך כלל עמים שמסביבנו, אבל מה שנקרא סאבטקסט, המשתמע, הדברים שבעצם הנביא, הקדוש ברוך הוא שולח את הנביא, בעצם באמת זה מיועד לאוזניים ישראליות. זה דיון עקרוני, בסיסי של פרשני התנ"ך לאורך הדורות. אני לא חושב שצריך או נכון להכריע בסוגיה הזאת. כל אחד יכול לבוא ולמצוא עמדה או להשתנות בין עמדות לאורך התנ"ך. אני כן אומר שצריך לזכור בראש שא' זה לא מפתיע שיש נבואות שהקדוש ברוך הוא שולח לגויים, אנחנו מכירים את זה. והדבר השני זה שכל אחד יכול לבוא ולבחור, למרות שהנמען הגלוי יועם הגויים, מי לדעתו הנמען האמיתי, אם אפשר לקרוא לזה ככה, מי הנמען בסאבטקסט, או מי הנמען שבאמת באמת צריך לשמוע. יש הרבה מאוד שאלות בעניין הזה, האם את הנבואות שנאמרו בעברית, בלשון הקודש, הקדוש ברוך הוא שולח את הנביא, האם העמים בכלל מסוגלים להבין את הדבר הזה? אם כן, זה רק מתי מעט, המשכילים, או המלך עצמו, משהו כזה. הסוגיה הזאת היא סוגיה קיימת, לא מוכרעת, אני לא בטוח שצריך, או נכון, או אפשר בכלל להכריע אותה, אבל זה איזושהי נקודת מוצא ראשונית, שאנחנו נתקלים בנבואות לגויים. זה נקודה ראשונה. הנקודה השנייה, שאני רוצה להתייחס אליה בהמשך, זה לזכור שהנבואות של יחזקאל עכשיו, שכשאנחנו לומדים את יחזקאל, צריך לזכור שבחלק גדול מהזמן, במקביל אליו, לפחות ירמיהו מתנבא. זאת אומרת, יש נביאים במקומות שונים שנשלחים לנבואות אל הגויים, ויכול להיות שחלק מהם, נביאים שונים, נשלחים או במקביל, או זמן קצר אחד לפני ואחרי. זאת אומרת, זה שספר יחזקאל מגיע אחרי ספר ירמיהו, או אחרי ספר ישעיהו, לא אומר בהכרח שנבואות, ראינו את זה בעבר, שנבואות, באופן כללי, ובתוכם גם נבואות לגויים, יכול להיות שהם ניתנו לנביאים בזמן דומה או בזמן אפילו זהה, ואת הדבר הזה כדי שיהיה לנו בראש בתור איזושהי נקודת מוצא, איזושהי ראייה כללית על התנ"ך. קודם כל, ברוכים הבאים לכל המצטרפים. אני אפתח שנייה את כולם. אם יש מישהו רוצה להגיד משהו לפני שאנחנו צוללים לפרקים עצמם, זה הזמן, אם לא, אנחנו פשוט נצלול. אין התייחסויות. מצוין, מעולה.
אז אני ברשותכם במחילה להשתק ומשתף את המסך. כן, רק רגע. זה מהאמצע. נתחיל עוד רגע מההתחלה. טוב, אז השם שבחרנו לקבוצת הפרקים הזו היא מזרח תיכון ישן, לא בגלל שעברו הרבה מאוד שנים מאז, אלא כי מסתבר שיש הרבה מאוד דברים שאנחנו נפגוש בנבואות שלנו בפרקים האלה היום, שנאמרו אמנם לעמים שכמעט ולא קיימים היום, לא כמעט, הם לא קיימים היום, ובכל זאת התוכן של הדברים, אני חושב שאפשר להזדהות איתו על הרבה מאוד עמים, המשותף של הדברים האלה שבדרך כלל מדובר על עמים של המזרח התיכון, שאלה שלידינו. ושוב, אני אומר, שווה להסתכל על זה גם עקרונית. אז אם אנחנו מסתכלים על הציר הזה שאנחנו משתמשים בו כל הזמן, כדי לדעת איפה אנחנו בתוך הספר הגדול, הארוך הזה, אז הקבוצה הזאת שאתם רואים כאן מפרק אפה עד פרק למד ב' הם קבוצת הפרקים שמלווה אותנו, שתלווה אותנו גם בשבוע הזה ובעזרת השם גם בשבוע הבא, ומתוך זה פרקים כ"ה, כ"ו, כ"ז וכ"ח בהם אנחנו נתמקד היום, זה ארבע פרקים. פרק כ"ד אמנם שייך לשבוע הזה, אבל הוא אחרון בנבואות התוכחה, לצערנו, כי רב, אנחנו לא נוכל, אין לנו זמן להתעסק גם בו וגם בארבעת הפרקים האחרים. שבוע הבא יש לנו המשך, זה חשוב לזכור, בוא נגיד ככה, מי שלא נמצא בשיעור היום, יכול להיות שנצטרך לעשות אותו השלמות בתחילת שבוע הבא, אבל אנחנו מתחילים, בסדר? גם בתוך הפרקים האלה יש יחידות ויחידות משנה, אנחנו פשוט נתחיל. לפני שאנחנו מתחילים ממש לקרוא ולהסתכל על הפסוקים עצמם, כמו שעשיתי כמה פעמים בעבר, אז גם כאן, כדי שאנחנו נצליח לראות בתוך הטקסט איזושהי תבנית, אז שולה, את בעצם לא רואה, אבל לא משנה, תראה אולי בהקלטה, אני צבעתי כאן בשלושה צבעים דברים שחוזרים על עצמם לאורך כל הפרקים האלה. באדום, כמו שאתם רואים כאן, וידעתם כי אני השם, וידעת כי אני השם, משהו שחוזר על עצמו בצורה מאוד בולטת, אתם תראו את זה, המטרה של כל הדברים שנאמרים, התוכן של הדברים, יש לו מטרה, והמטרה הזאת מוצהרת ונאמרת, ולא בצורה עקיפה, אלא בצורה מאוד ישירה. זה אני צבעתי באדום, לפחות את הרום. הדבר השני שצבעתי הוא בצבע ירוק, כמו שאתם רואים כאן על בני עמון, וזה עמים, העמים, מי העמים שאנחנו מדברים עליהם, אז פה זה פשוט, בהמשך אנחנו נראה שזה קצת מסתבך. והדבר השלישי זה איזשהו סגנון שמלווה אותנו בהרבה מאוד פרקים, גם על עם ישראל, גם נבואות על עם ישראל וגם נבואות על הגויים, שזה המערכת היחסים בין יען ולכן. בסדר? יען זה פתיחה לתיאור של כתב האשמה, שהקדוש ברוך הוא מאשים את מי שהוא מתכוון להעניש אותו אחרי המילה לכן. זאת אומרת, על כל יען יש את הלכן המתאים לו. על יען עשיתם כך וכך, לכן יהיה לכם כך וכך. והתבנית, וגם המשקל, אם אנחנו נצליח להדגיש את זה, אז גם המשקל של הקריאה, אתם תראו שהסגנון של הפרקים האלה, בניגוד ללא מעט פרקים אחרים בספר חזקאל, שהם הרבה יותר סיפוריים ותיאוריים, הם פרוזיים, הפרקים האלה הם הרבה יותר לירים, הם הרבה יותר שירים, יש בהם גם שפה, שהיא מעט יותר גבוהה, גם קצב ומשקל שמלווים את כל הדברים, וגם איזושהי תבנית או תבניות שאפשר לזהות אותם יחסית בקלות,
אז אומנם בישעיהו ובירמיהו, הסגנון השירי הוא הלירי, הוא כמעט חוצה את כל הספר, בחזקאל יש רוב אפילו, כן, רוב הפרקים הם פרקים תיאוריים. הקדוש ברוך הוא שולח את חזקאל לעשות כל מיני דברים, או לראות כל מיני דברים, הם פרקים יותר תיאוריים. הפרקים האלה, קבוצה הזאת היא קבוצה יותר שירית, ואחרי כל ההקדמות הארוכות האלה, בואו נתחיל. ויהי דבר השם אליי לאמור. בן אדם, ששוב, זאת הפתיחה הקלאסית של יחזקאל, שמה שאנחנו מנסים לטעון לאורך הספר, זה שהפתיחה הזאת מבחינה בין הסתכלות אנושית להסתכלות אלוקית, וכשהוא אומר בן אדם, זה כאילו תסתכל בשלב ראשון מנקודת מבט אנושית, ואחר כך הוא עובר אל נקודת המבט האלוקית. בן אדם, שים פניך אל בני עמון, והנבא עליהם. שליחה מפורשת להתנבא אל בני עמון, ואמרת לבני עמון, שימרו דבר השם אלוקים, כה אמר השם אלוקים. זאת אומרת, אם אנחנו נתייחס לפתיחה הזאת בן אדם, כדי שנתרגל לחשיבה הזאת, אתה כרגע הולך פיזית או לא פיזית, לא משנה, אתה מתנבא אל בני עמון, אבל תצא מהיותך בן אדם, אתה כרגע אומר, כה אמר השם אלוקים. עובר מהסתכלות אנושית להסתכלות אלוקית. יען, כיוון ש, כן, או הסיבה שבגללה אתם תאנשו. אומרך, האח אל מקדשי כי ניחל, ואל אדמת ישראל כי נשמה, ואל בית יהודה כי הלכו בגולה. הכתב האשמה הוא על זה שבני עמון אמרו, האח, האח, זה כמו הידד, זה קריאת שמחה, אל מקדשי כי ניחל, שהאחרים, כן, נבוכדנצר נחל את מקדשי. מי ששם לב, זאת ההוכחה, בפרט המילה הזאת, ניחל, שהיא בצורת עבר, היא ההוכחה שאנחנו עברנו מקבוצת נבואות שנאמרו לפני החורבן, לקבוצת נבואות שנאמרו אחרי החורבן. בסדר? כאן הפנייה היא לבני עמון על זה שהם סמכו אחרי שנחלו כבר את בית המקדש. זה אומר שהנבואה הזאת היא באמת אחרי החורבן, ושוב, מכאן אנחנו יכולים להבין שקבוצת הנבואות הקודמת שמתייחסת אל הזמן שלפני החורבן הסתיימה. ואל אדמת ישראל כי נשמה בלשון שממה, ואל בית יהודה כי הלכו בגולה, בגלל שאתם סמכתם על זה בני עמון, לכן יש לזה תוצאה. הנני נותנך לבני קדם למורשה. בני קדם זה אנשים שנמצאים מקדם, שזה הכוונה ממזרח. העמים, הנבדים בעיקר, שנמצאים במזרח, בדרך כלל מדובר על הנבטים, וישבו תירותיהם בך, ונתנו בך משכניהם. זאת אומרת, הנבטים האלה, או אנשי קדם האלה יבואו, יכבשו את בני עמון, ויבנו את הטירות שלהם בך, הם יאכלו פרייך, והם ישתו חלבך, ונתתי את רבה לנבי גמלים, רבה, הכוונה כמובן לרבת עמון, שהיא העיר הבירה מאז ועד היום, של היום זה ירדן, אבל של בני עמון, ואת בני עמון למרבץ צום, המקום איפה שבני עמון היו, יהפוך למרבץ צום, וידעתם כי אני השם. יכול אמר השם אלוקים, יען, מחאך יד, ורקעך ברגל, ותשמח בכל שעתך בנפש, אל אדמת ישראל. כן, אנחנו לא נפתח את הביטוי שבימינו התגלגל למובן כמעט הפוך ממה שמשתמש בו כאן חזקאל, שעת נפש. אבל המובן, הדבר הפשוט הוא, שבהמשך למה שאני אמר קודם, כיוון שאתם מחאתם יד, רקעתם ברגל, שזה ביטויים של שמחה ותשמח, לכן הנני, כן, זה ביטוי של נקמה או ענישה יותר נכון, הנני נתתי את ידי עליך ונתתיך לבז לגויים, ביזיון בעיני הגויים, והכרתיך מן העמים ועבדתיך מן הארצות, אשמידך וידעת כי אני השם. אז אם הוא מושמע, דרך הוא יכול לדעת
כי אני השם. אז המובן הפשוט זה שגם אם אתה לא נמצא כעם, הסורדים של העם שלך, גם אם נפוצים ב... גם נפוצים בגויים, אז הם ידעו כי אני השם. אני ראיתי שזיו הערים היד, ככה בצ'אט, זה הזדמנות טובה לפתוח. כן. מישהו רוצה לומר משהו? זיווה, את איתנו? שומעים. מי שיודע, אני רק סוגרן טכנולוגי. מי שיודע, חוץ מהזום, יש אפשרות לעשות צ'אט. אני לא שמעתי את מה שאתה אומר. אני אומר, חוץ מהווידאו והאודיו, יש אפשרות במקביל בתוך התוכנה הזאת, לכתוב הודעות אחת לשני. אוקיי, אוקיי. לא, אני רציתי להעיר לגבי בן אדם. עוד שנייה, עוד שנייה. לסגור את הסוגריים הטכנולוגיים. יש אפשרות להרמת יד, אם מישהו רוצה להרים יד. אז זיווה, אני לא יודע אם בכוונה או בטעות, נדמה לי שאת הרמת יד. רצית לומר משהו? נראה שאפילו לא שומעת אותנו. נראה שלא. אני רואה שלום. משה, בבקשה. אני, את כמה שהיה ידוע לי לגבי בן אדם, אז הבדילו אותו בין המלאכים, אז פנו אליו כבן אדם. בגלל שהוא היה רגיל להיות בין כל המלאכים. ואתה בן אדם, בעצם אתה לא מאיתנו פה באזור, אתה בכלל מלאכים, ולא בגלל בן אדם להגיד לו שדברים שאומרים לבן אדם, בשפת בן אדם. מלאכים או מלאכים? מלאכים. מלאכים. מלאכים, אמרתי מלאכים. מלאכים, כי אז אנחנו רואים את הפרק הראשון שהוא בעצם הוא מתאר את כל התיאור הזה שהוא היה בין המלאכים, ואתה בן אדם, אתה לא מיתן, אתה בן אדם, אתה לא מה... ככה אני זוכר את הפירוש הזה שהייתי צעיר, ככה אמרו לי. זה נכון, אני מכיר, יש פירוש כזה, אבל לי הוא קשה, כי אני לא מבין, זה נשמע כמו ביטוי זלזול, אני לא מצליח להבין בקשר את הביטוי. לגבי מלאכים זה בן אדם, אתה בן אדם. למה זה זלזול? זה בן אדם? זה לא זלזול. למה? ואתה בן אדם. השאלה היא למה, מה העניין להזכיר את זה בעצם? להבדילו מן המלאכים שמסביבו. אוקיי. בסדר גמור, זה בסדר גמור. כן. זה ברור שהוא ראה את כל המראות עם השרפים והמלאכים וכו', מתואר יותר מפעם אחת ביחזקאל, וברור לכולם שביחס אליהם הוא בן אדם, אין ספק. עוד מישהו רוצה להתייחס לדברים שאמרנו? המילה בג, המילה בג, לדעתי יש שם בהעתקה ג' במקום ז', לבס. שנייה, אני משתף מחדש את ה... איפה כתוב? ונתתיך לבז. רק תראה לי את הפסוק? ונתתיך לבז. יש כתיב ויש קרי. נכון, כן. בסדר? זהו, אמרתי, הגימל, הגימל חלפה שם. צריך להיות בלבז. אז אנחנו מבינים איך זה קורה ב... באותיות כתב, איך זה קורה באותיות דפוס, אנחנו לא מבינים. אבל הנה, עובדה, זה כבר פעם שנייה בספר יחזקאל שזה קורה. כן, בטח, זה קורה ועוד איך. כן. בוודאי. מקור טוב לאות... לכן, במקום כתב, במקום אחד שלא יצא אחר, ד' במקום רש. לא, ד' במקום רש, הם נראים... רש במקום ד'. כן, אז הם נראים דומים, אבל זין וגים ולא כל כך נראים דומים. אפשר להעיר משהו? כן, בטח, בוודאי. הוא אומר, שים פניך, הוא אומר לו, שים פניך אל בני המון. זאת אומרת, אליהם מכוונת הנבואה. שים פניך אל ירושלים, שזה מופיע ביחזקאל, שים פניך אל, הוא מכוון אותו אל המטרה עצמה. להם הנבואה. אני מבין, השאלה, לדעתך, זה באמת מיועד לבני עמון, או שזה בעצם מיועד לבני ישראל, כדי שישמעו מה יש לנביא להגיד על בני עמון, וילמדו עבור עצמם לכך?
נכון. אני מאמין שכל נבואה שניתנה על הגויים, איזשהו מקום גם מכוונת לבני ישראל. מצוין, שזה סוג של גם וגם. כן. נכון? אז גם דעות כאלה יש, לגמרי. כן, בהחלט. מצוין. בואו נתקדם, בסדר? נביא עליהם. אז אנחנו מתקדמים. רגע. כה אמר השם אלוקים, יען, זה שוב המבנה של יען ולכן, כן? יען, אמור מואב ושעיר, הנה ככל הגויים בית יהודה. עכשיו, יצאנו מהמון, צורך העניין דרומה, ומואב ושעיר, כיוון שהם אומרים, הנה ככל הגויים בית יהודה, מה זאת אומרת? אנחנו יודעים, אימפריות קמות, אימפריות נופלות, ובית יהודה, בדיוק כמו אימפריות אחרות, עלתה ועכשיו היא נופלת, ואין שום הבדל בין עם ישראל ובית יהודה לבין שאר הגויים, שזאת אמירה שמקוממת את הקדוש ברוך הוא לאורך כל התנ"ך. לכן, הנני פותח את כתף מואב. כתף מואב זה איזושהי מובלעת של מואב שיש בצד הדרומי שלה, מהערים, מערב מקצהו, בסדר? בצד, באיזושהי פינה בגבול הדרומי, צבי ארץ בית הישימות, בעל מעון וקרייתיים. אז ארץ בית הישימות, בעל מעון וקרייתיים, הם שלושה אזורים, שלושה מקומות. המילה צבי, הרבה פעמים בתנ"ך, מיוחסת דווקא לארץ ישראל. אבל הסיבה שזה מיוחס לארץ ישראל, היא לא כיוון שזה הכינוי היחיד שיש לארץ ישראל, אלא המילה צבי היא בעצם ביטוי לארץ מובחרת. חבל ארץ מובחר, מובחן, טוב או איכותי יותר מאשר הארצות אחרות. כיוון שארץ ישראל היא קדושה מכל הארצות, אז הרבה פעמים היא מכונה ארץ צבי, אבל כאן לא מתייחסים לארץ ישראל, אלא להפך, דווקא לאזור מסוים בדרום מואב. לכן אומרים צבי לכל הארצות. בדיוק, נכון. צבי לכל הארצות. מובחרת, בדיוק. ארץ צבי, ארץ מובחרת. צבי לכל הארצות, מובחרת מכל הארצות. בסדר? אז העונש הוא שדווקא את האזורים המובחרים של מואב ושעיר, הקדוש ברוך הוא יפגע בהם, איך? לבני קדם על בני עמון, אותם בני קדם שפגשנו מקודם, שמגיעים אל בני עמון, ונתתיע למורשה, על הדרך, בני קדם, הנבטים, או מי שזה לא יהיה, כן, ירשו גם את החבל ארץ המובחר של מואב ושעיר, למען לא תזכר בני עמון בגויים. אז אומנם בני עמון לא תזכר, כי לצורך העניין תימחק כליל, אבל הוא ומואב עשה שפטים, והמטרה המשותפת לעמון, למואב ולשעיר, היא וידעו כי אני השם. יש עניין, יש מטרה מוצהרת למהלכים האלה, שהעמים שסביבנו, ואולי דרכם גם אנחנו, עם ישראל, שנמצא כרגע בגולה ואליו יחזקאל, ושומע את יחזקאל, שיעשה איזשהו קל וחומר לעצמו, אם כך לגבי הגויים, אז קל וחומר לעצמם. פה אמר השם אלוקים, יען עשות אדום, אני מזכיר ששעיר ואדום זה אותו אחד, בסדר? יען עשות אדום בנקום נקם לבית יהודה, כיוון שאדום נקמו, עשו איזשהו מהלך של נקמה לבית יהודה, והפרשנים מתארחים את זה, לאחד המהלכים שקרו אחרי רצח גדליה בן אחיקם, שהרוצח של גדליה בן אחיקם רצה לברוח והרגו אותו, בסדר? אז בתוך כל הסיפור שם גם שעיר, לא אדום, שם כתוב שעיר, שעיר מופיע בתור איזשהו מקום מפלט לרוצח של גדליה בן אחיקם, אז יען עשות אדום בנקום נקם לבית יהודה, ויאשמו אשום ונקמו בהם. זאת אומרת, עצם זה שאדום בכלל התערבו בתוך הפוליטיקה הפנימית של עם ישראל,
אז הקדוש ברוך הוא מאשים אותם ונוקם בהם, לכן הוא אמר השם אלוקים, ונתיתי ידי על אדום, והכרתי ממנה אדם ובהמה. העונש של אדום דומה מאוד לעונש של עמון ומואב. ונתתי החורבה מתימן, זאת אומרת, אלה שיחריבו אותה, יבואו הפעם לא ממזרח, אלא מדרום, ודדנה בחרב יפולו. סתם מעניין, מי שיכול להסביר את המילה הזאת, דדנה? דדן. מה זה? צוות דדן. בדיוק. בני דדן, מוזכר בבראשית. נכון. אנחנו עוד נפגוש אותם בפרק הזה, אני אסביר לכל מי שלא שמע. דדן, בסדר? דלת נון. שמשון, דדן. מה? שמשון זה... לא, לא בדן, לא בית דלת נון, שזה כינוי לשמשון שמופיע בספר מלאכים, לא. דדן, דלת נון. דדן. בשם... דרבי. מה? זה כמו דרבי, כמו ד... לא, הדלת לדלת שמה, הדלת דה רבי, זה במקום בעברית אומרים של רבי, או ש' רבי. זה דלת ושין שמתחלפות בין ארמית לעברית. אנחנו לא מדברים על זה, דדן, דלת נון, זה שם של שבט כלשהו, שנמצא בדרום המזרח הרחוק, לא המזרח הרחוק, בדרום מזרח, די רחוק מארץ ישראל. אז אנחנו נפגוש עוד את הדדן הזה בשמו, בסדר? אבל לפעמים אתה מוצא איזושהי מילה, אתה שובר את הראש, מה זה המילה הזאת? בסוף זה שם של מקום או שם של... שבט. של אולי שבט, תימן ודדן, שבטים. כן, נכון, אמרנו, אלה השבטים. ואנחנו עוד שנייה נפגוש אותם. אלוף דדן, אלוף דדן. נכון, מופיע גם בתהילים. אלוף תימן. מופיע ברמון מקומות. מה? ספר בראשית, סוף פרשת וישלח. נכון. שם זה המקור, בסדר? לשמו של... נכון. שם זה היה האדם דדן, שעל שמו קרוי השבט או העם הזה. יש לנו אורח, ישראל ברוך הבא. אנחנו שמחים לפגוש אנשים נוספים. ואנחנו נתקדם. טוב, בסדר. כן, אני שומע. אתה שומע? כן. רציתי לשאול, אני קצת השתבחתי פה עם הנבואות האלה. הכל הנבואות האלה בעצם, גם הנבואה הראשונה, יכול להיות שלא שמתי לב, לגבי עמון. הנבואה היא לגבי לעמון ולא על עם ישראל בכלל. לכאורה, כן. לא לכאורה, בפשט, הנמענים הישירים של הנבואות האלה, כל הנבואות האלה, בכל הפרקים האלה, וגם בפרקים של שבוע הבא, הנמענים המרכזיים הישירים, זה העמים האלה. העמים האלה. אבל אתה פירשת את זה, כאילו, הדבר הזה, כה אמר השם השעיין, אומרי אחייך אל מקדש כנחל ואת עצמת ישראל, כי אתה שם בבית יהודה, כי הלכות בגולה. נכון. אבל מי אומר את זה? הקדוש ברוך הוא שולח את הנביא, כן? להאשים את הגויים על זה שהם סמכו על מפלתם של יהודה. של ישראל. של יהודה וישראל. כן, נכון. וכעונש על זה שהם סמכו, או כעונש על זה שהם אמרו טוב, יהודה זה ככל הגויים, כעונש על זה הקדוש ברוך הוא שלח את יחזקאל הנביא, מראש, כדי להגיד להם, אתם הולכים להיענש על העמדה שלכם, והמטרה של העונש היא, וידעו כי אני השם. כן. שגם הגויים ידעו שהקדוש ברוך הוא מסובב את ההיסטוריה. כן, וגם הפסוק הזה, ונתתי נקמתי באדום, ביד עמי ישראל, כן. זה גם פסוק שהשתמש בו בתקופה של... נו, לא אדריאנוס, אלא, נו, אספסיאנוס. קטונתי, יכול להיות. לא, אז אספסיאנוס, כששאל את אחד הילדים, פסוק לי, פסוקה. נכון. אז אמר לו, למדנו כי נתתי את קטנדי באדום ביד עם ישראל. אז אספסיאנוס אמר, הקדוש ברוך הוא רוצה להשתמש בי, ואחר כך יעניש אותי, להשתמש בי בשביל להכות את ישראל, ואחר כך הוא יעניש אותי.
אז הוא קם ועזב את ה... נכון, זה מדרש שמופיע בגמרא, נכון. כן, זהו, אז נזכרתי בדבר הזה, אז זה מתאים עכשיו לאדום שאנחנו מדברים עליו. אדום רומא זה אדום. נכון, נכון. רומא ובעצם כל העולם המערבי, הוא בעצם מקור באדום. כן, ועשו באדום, ואדום, כי הפי הוא חכמתי. אני חושב שהספציאנוס חשש מהחלק הזה, כן? כן, כן. בגלל זה הוא החליט שהוא לא עושה את העבודה הזאת, אלא הבן שלו עושה. נכון. וידעו את נקמתי, נאום השם אלוקים. זאת אומרת, וידעו את נקמתי, זאת אומרת, כתוב כאן גם פה וגם כאן את המושג נקמה, אבל היא לא נקמה אנושית רגילה, שהמטרה שלה היא רגשית, כדי שאני ארגיש טוב עם עצמי. המטרה האלוקית בנקמה היא וידעו. זאת אומרת, יש לזה מטרה חינוכית, לא נקמה כמו אצל בני האדם. בסדר? אנחנו עוברים אל הבאים בתור, שיש לקדוש ברוך הוא חשבון איתם. פלישתים. בפסוק תדבב, פה אמר השם אלוקים, יען עשות פלישתים בנקמה, בינקמו נקם בשעת בנפש, למשחית איבת עולם. זאת אומרת, אני חוזר שוב, הביטוי הזה שעת נפש, הוא שונה ממה שאנחנו רגילים אליו היום בשפה שלנו, שעת נפש, אפשר להגיד את זה כמו שמחה לעד, בסדר? שהיו הפלישתים שמחים לעידם של יהודה, שנכבשים ושנחרבים, אבל על הדבר הזה, עכשיו הקדוש ברוך הוא בא איתם חשבון, לכן כה אמר השם אלוקים, הנני נוטה ידי על פלישתים, הכרתי את כרתים, פליטים זה, אנחנו דיברנו בעבר על המקור של העם הזה שנקרא פלישתים. והבאנו את המקור הזה, של הדעות שבאות ואומרות שלפחות חלק או אחד הגלים שיצרו את העם הפלישתי מקדמת דנא, הרבה לפני יחזקאל, המקור שלהם היה בקרתים, באיים שנמצאים בתוך הים התיכון, זה לא דווקא קרתים שלהם. יגויים, כן. ועבדתי את שארית חוף הים, ועשיתי בם נקמות גדולות בתוכחות חימה. וגם כאן, וידעו כי אני השם, בתיתי את נקמתי בם. יש גם עבור הפלישתיים, כמו כל אחד, כמו כל עם אחר, יש מטרה חינוכית. מטרה חינוכית של ידיעת השם, שהוא זה שמלמד כל ההיסטוריה. רק מי שלא כל כך נמצא בעניינים, מבחינת איזה עם נמצא איפה, אז אמנם זו תמונה קטנה, זה הדבר הכי איכותי שצריכתי להשיג. יהודה זה האזור הזה שמופיע באדום כהה. ישראל בתקופה הזאת כבר לא נמצאת, הם גלו לבבל. ארם דמשק שבתקופות מסוימות הייתה אימפריה גדולה מאוד, עדיין השאריות שנמצאות כאן. עמון שהזכרנו, מאז ומתמיד היו כאן. מואב שהזכרנו, מאז ומתמיד נמצאים כאן. אדום, שהזכרנו, מאז ומתמיד נמצאים כאן, והנבטים, האמת היא שזה מתחיל כאן, ממשיך הרבה מאוד מזרחה, ודרומה, הנבטים הם עמי קדם, בסדר? וכמו שאנחנו יודעים, למשל בפטרה שהם עשו, פטרה היא דוגמה מובהקת, לארמונות מפוארים שהם עשו בנקודות, בתחנות של המסעות שלהם כנבדים, בהם הם העבירו סחורה ממקום למקום, אז מי שזוכר, דיברנו על הטירות של בני קדם, לכן יש סיכוי טוב שאנחנו באמת יכולים לדבר על הנבטים, אלא עמים שהיו מאז ומתמיד מסביבנו, וכמובן הפלישתים שנמצאים כאן, איפה שרצועת עזה וטיפה צפונה, לכיוון אשדוד ואשקלון. אני רוצה לעשות הפסקה קצר, לא הפסקה, מין... התנחתה כזאתי, התנחתה השוואתית, בין יחזקאל בפרק כ"ה, לבין ירמיהו בפרק כ"ה. אז אמנם החלוקה לפרקים היא לא בדיוק חלוקה יהודית, אלא דווקא חלוקה נוצרית, אבל במקרה בפרקים כ"ה ביחזקאל ובירמיהו, יש הקבלה שיכולה להיות איזושהי נקודה למחשבה. שימו לב, אני אקרא את ההתחלה, אבל... המילים שמופיעות על המסך שלכם בירוק, הם כמובן רשימת השמות, השמות של המקומות הכוונה, אבל בואו נקרא למה הם מובאים כאן.
בסדר, אומר ירמיהו, אנחנו עברנו מיחזקאל ירמיהו, שלא נאבד, משתדל כשאני יוצא למקום אחר שהרקע לא יהיה לבן, אלא תכלת כזה, כדי שנדע שאנחנו בסוגריים כאלה. אומר ירמיהו, כי כה אמר השם אלוקי ישראל אליי, קח את כוס היין החימה הזאת מידי, והשקית, חימה זה כס, כן? והשקית אותו את כל הגויים, אשר אנוכי שולח אותך אליהם, ושתו, והתגועשו, והתהוללו מפני החרב אשר אנוכי שולח בין אותם. ויקח את הכוס מיד השם, ואשקה את כל הגויים אשר שלחני השם עליהם. את ירושלים ואת ערי יהודה, לא נתמקד למה הוא מכליל אותם פה בתוך כל הרשימה הלא מכובדת הזאת, ואת מלאכיה ואת שריה, לתת אותם לחורבה, לשמה, לשרקה ולקללה, כיום הזה, את מי? את פרעה מלך מצרים, ואת עבדה, ואת שרה, ואת כל עמו, ואת כל הערב, תח סבוי, איך מדבר מה זה הערב הזה, ואת כל מלכי העוץ, ואת כל מלכי ארץ פלישתים, ואת אשקלון, ואת עזה, ואת עקרון, ואת שארית אשדוד, כן? אשקלון, עזה, עקרון ואשדוד הם חלק מפלישתים, הם תת ממלכות בתוך הפלישתים, אנחנו מכירים את זאת מספר שופטים, את אדום, ואת מואב, ואת בני עמון, שאותם הכרנו אצלנו, ואת כל מלכי צור, שמיד נפגוש אותם, ואת כל מלכי צידון, שמיד גם אותם נפגוש, ואת מלכי האי אשר בעבר הים, ואת דדן, הנה הדדן, זוכרים? שדיברנו על השבט הזה שנקרא דדן, אז הוא כאן מופיע בצורה מפורשת, ואת תימה, שגם הוא מופיע בספר בראשית, ואת בוז, שגם הוא מופיע בספר בראשית, ואת כל קצוצי פאה, שלא נתעכב על הביטוי הזה, ואת כל מלכי הערב, לא להתבלבל בין הערב לערב, כן? אזור ערב זה שבטים שנודדים באזור סיני וצפון אפריקה. ואת כל מלכי הערב, מה? בסדר. ואת כל מלכי הערב השוכנים במדבר. ואת כל מלכי זרמי, ואת כל מלכי אלם, ואת כל מלכי מדי, ואת כל מלכי הצפון הקרובים והרחוקים משל אחי, ואת כל מלכות הארץ אשר על פני אדמה, ומלך ששח. אשתה אחריהם, ואמרת עליהם, כה אמר השם צבאות אלוקי ישראל, שתו ושחרו וקיו, לשון להקי, ונפלו ולא תקומו, מפני החרב אשר אני שולח ביניכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אצל ירמיהו זה נורא נורא מרוכז. פשוט רשימה גדולה מאוד של עמים, שהם בעצם אלה שמקיפים אותם הקרובים והרחוקים, שאת כולם, אומר להם, אומר הקדוש ברוך הוא לירמיהו, את כולם אתם תשתו מכוס היין החימה. אתם תקבלו את העונש שמגיע לכם. סליחה? את העונש שמגיע לכם מפני החבר'ה שאני שולח ביניכם. זאת אומרת, כל הקבוצה הזאת של העמים נמצאת ברשימת הנענשים העתידיים של הקדוש ברוך הוא. ומתוך הרשימה הזאת, אצלנו מופיעים חלק, ותכף אנחנו נפגוש עוד חלק, ויש עוד גם בשבוע הבא חלק נוסף. ולמה חשוב לי להזכיר את הדבר הזה? כי לא עובר הרבה זמן, מבחינה כרונולוגית, בין הנבואה הזאת של ירמיהו, לבין הנבואה הזאת של יחזקאל. שנים בודדות. שנים בודדות. אלא מה? שירמיהו מנבא את הנבואה הזאת בירושלים לפני החורבן, ואצלנו יחזקאל מנבא על אותם עמים, פחות או יותר, אבל אחרי החורבן ובבבל. בסדר? אבל כן צריך לזכור שלמרות של שני ספרים נפרדים, טווח הזמן שמפריד ביניהם הוא קטן, אפילו קטן מאוד. ושימו לב, הבאתי את התחסות של הרב יואל בינון, שכמובן יש לו ראייה גאו-היסטורית ערכית מאוד מעניינת, והוא מדגיש את הנקודה הבאה, שימו לב. אבל יש משהו מוזר. הממלכות האלה, שיחזקאל מדבר עליהן, כולל צור, שתכף נפגוש אותה, הזכרו בפירוש בירמיהו, בספר ירמיהו, בתור שותפים ליוזמת המרד, המרד הנוסף, נגד בבל בימי צדקיהו. אני מזכיר לכל מי שלמד, ואומר לכל מי שעוד לא למד, שצדקיהו, שהיה ממש בתקופת החורבן, היה יזם איזשהו ניסיון של מרד קואליציה של עמים
כנגד בבל. כנגד בבל. ומלך בני עמון אף עמד מאחורי רצח גדליהו בן אחיקם, שהיה נאמן לבבל. בסדר? מלך בני עמון היה נאמן, זאת אומרת, עמד מאחורי הרצח של מי שהיה נאמן לבבל. בעצם בבל מינו, הם אלה שמינו את גדליה בן אחיקם. אז למה יחזקאל אצלנו מתאר את שמחתם, מחיאות כפיים, רעות רגליים על חורבן ירושלים? הרי הם היו שותפים של מלך יהודה לניסיון המרד בבבל. הם לא סמכו, לכאורה, הם לא סמכו על זה שבבל בא וכבשה את ירושלים. הפוך, הם היו חלק מהקואליציה שרצתה להתנגד לבבל. אז איך זה מסתדר עם הטענה של יחזקאל? זו שאלה מאוד מעניינת, שלא מסתדרת היסטורית. מי פה הטובים ומי הרעים? מי נגד מי כאן? ושימו לב לתשובה של הרב יואל בן נון, שאני חייב לומר שלא מצאתי אותה במפרשים אחרים, אבל הרב יואל בן נון הוא כתפה מספיק רחבות להתעלות עליהם. הוא אומר, התשובה נמצאת ביחזקאל פרק כף א', שעברנו עליו או דילגנו עליו בשבוע שעבר. כאשר עמד מלך בבל בראש שני הדרכים, בסדר? מלך בבל בדרך לירושלים, עמד באיזושהי צומת דרכים, והחליט בקסמיו, הכוונה, עשה כל מיני קסמים, כל מיני ניחושים, מהי הדרך הנכונה ללכת בה, בהתפצלות הזאת, שבין הדרכים, כן, לעלות ירושלים תחילה ולדחות את רבת בני עמון לסוף, בסדר? הקוסמים שלו אמרו לו להגיד, לעלות קודם לכבוש את ירושלים, ואחר כך את בני עמון, ולא הפוך, ואז פרצה שמחה בעמון. למה? כי חשבו שבלך בבל יסתפק בחוות ירושלים, והם ינצלו. זאת אומרת שההאשמה שלהם היא לא על זה שהם סמכו שבבל כבשה את ירושלים, אלא שהם רצו בהתחלה להתנגד לבבל. אבל כשהם הבינו שנבוכדנצר הולך לכבוש קודם כל את ירושלים, ובני עמון ינצלו באותה התפצלות שהמלך היה צריך להחליט לאן ללכת, האם לרבת עמון או לירושלים, הוא החליט ללכת לירושלים, אז בני עמון סמכו, מחו כף, רקו ברגליים, אמרו, טוב, הוא יסבע מירושלים ויוותר לרבת בני עמון. כנגד זה, הנביא לועג לקוצר ראייתם בשם השם, שהרי לא, מי שקובע כאן זה לא הקוסמים, ולא נבוכדנצר, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו. אנחנו סיימנו את פרק קפה. אני אשמח אם יש התייחסויות, אני אפתח רק את ה... כן. אני מסיק אליי, התייחס למשהו שאני חושב שהיה בשקף ד' שלא נגענו בו, שזה אקטואלי מאוד, שכתוב שם שהאשתו של יחזקאל תמות במגפה, והוא לא יוכל להתאבל עליה. אוקיי. אז זה לגמרי אקטואלי, את צודקת. את יכולה לחזור, לא כל כך שמעו אותך. אם את יכולה גם לנהוג בזהירות וגם לחזור על הדברים, זה יכול להיות מצוין. כן, ביחזקאל כ"ד כתוב שהאשתו של יחזקאל תמות ממגפה, והוא לא יוכל להתאבל עליה. כן. זה מאוד אקטואלי. אז אני אחזור, כי זה הפרק שדילגנו עליו בצער רב, כן? פרק כ"ד, שם כתוב שאשתו של יחזקאל תמות במגפה, והוא לא יכול להתאבל עליה. וכן, אני תמיד אומר, במקום לקרוא עיתונים, אפשר פשוט לקרוא את התנ"ך. זה תמיד אקטואלי, לא משנה איפה בתנ"ך אתה קורא. בוודאי כשאנחנו סמוכים לל"ג בעומר, שלפי המסורת היהודית בל"ג בעומר נעצרה המגפה של תלמידי רבי עקיבא. וכמובן, המגפת הקורונה העולמית והארצית של עכשיו, שגם בה אפשר לבוא ולראות סוג של נקמות, או התייחסויות, או כל מיני דברים כאלה. יכול להיות שאם היה לנו נביא היום, אני אשלח לבוא ולהסביר מה הרציונל שעומד מאחורי זה, ולמה דווקא העמים האלה, ולא העמים האלה, וכו' וכו'. אז היינו זוכים להיות איזושהי נבואה,
כרגע אנחנו לא זוכים לנבואה הזאת, אבל יש לנו את התנ"ך, מסכים לגמרי, תודה שולה. עוד התייחסויות ממישהו? אז בואו נמשיך. אנחנו מתחילים נבואה חדשה. בסדר, גם פרק חדש וגם נבואה חדשה. והיא ב-12 שנה, באחד לחודש, היה דבר השם אליי לאמור. ה-12 זה המספר 11 בתנ"ך, ובניגוד לספירות קודמות בפרקים שלפני החורבן, כאן הספירה היא לחורבן. בסדר, 11 שנה מהחורבן. בן אדם, יען אמרה צור על ירושלים האח, דומה מאוד למה שמאשים את בני עמון. נשברה דלתות העמים, נשא בה אליי, המלאה החורבה. על זה שאנשי צור, או צור, או מלך צור, באו וסמכו על ירושלים, על מפלתה של ירושלים, והרווח המשני שצור יכולה להרוויח מהדבר הזה, שאנחנו יחזקאל הנביא ארחיב עליו בהמשך, זה כתב האשמה של הקדוש ברוך הוא על צור. לכן, כה אמר השם אלוקים, הנני עלייך צור, ועליתי עלייך גויים רבים, כהעלות הים לגליו, עיקרה של צור, מה שהופך את צור לעיר מאוד מאוד מרכזית, עשירה וחשובה, היא היותה עיר ששוכנת לחוף הים, עם מפרץ טבעי, שבמשך, מאז ומתמיד בעצם, היו איזשהו מוקד למעבר סחורות דרך הים. ושיחתו חומות, ולכן כתוב כאן, כיעלות הים לגליו. הרבה מאוד דימויים שקשורים, שרלוונטיים ליום-יום של צור. ושיחתו חומות צור, והרסו מגדליה, ושיחתי עפרה ממנה, אין האפר שנמצא מסביב לחומות כדי לחזק אותם, אז הקדוש ברוך הוא ידאג שהאויבים שלה יסירו אותו, ונתתי אותה לצחיח סלה. כן? צור הגדולה, המפוארת, העשירה, החזקה, תהפוך להיות לסלע צחיח, משטח הרמים תהיה בתוך הים. למה? כי אני דיברתי נאום השם אלוקים, והייתה לבז לגויים. בדיוק כמו שצור בזדה או לעגה לירושלים, צור עצמה תשלם, העונש שלה יהיה במידה כנגד מידה, ובנותיה אשר בשדה, אנחנו יודעים שכשיש עיר מרכזית, יש סביבה הרבה מאוד עיירות או כפרים קטנים, אלה נקראים בנותיה, בנותיה אשר בשדה, בחרב תהרגנה, וידעו כי אני השם. גם כאן המוטיב החוזר של הלקח שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד, הוא בדיוק את אותו דבר. יכול אמר השם אלוקים, הנני מביא אל צור, נבוכדנצר מלך בבל מצפון, מלך מלכים. אותו נבוכדנצר, נבוכדנצר, כמו שהוא מכונה ביחזקאל, שכובש את ירושלים, הוא יהיה זה שיכבוש גם את צור, בסוס, וברכב, ובפרשים, וקהל, ועם רב, בנותייך בשדה, הכפרים שאמרנו, העיירות מסביב, בחרב יהרוג, נבוכדנצר, ונתן עלייך דייק, דייק זה אותה סוללה שבונים כדי לפרוץ את החומה, ושפך עלייך סוללה, והקים עלייך צינה, ומחי קובלו ייתן בחומותייך, כן, אותם מכשירים, כמו למשל אל ניגוח, שמשתמשים בהם כדי לפרוץ את החומות, אז ייתן בחומותייך, ומגדלותייך ייתוץ בחרבותיו, משפעת סוסיו של נבוכדנצר, כן? יחסך אבקם ברוב סוסים שמעלים את האבק, האבק הזה יחסה את צור, מכל פרש וגלגל ורכב, תרעש נחומותייך בבואו, בשעריך כמבואי עיר בבוקעה. בסדר? בסופו של דבר, עם כל החומות, הוא יבקע את החומות ויכבוש את העיר. מפרסות סוסיו ירמוס כל חוצותייך, עמך בחרב יהרוג, ומצבות עוזך לארץ תרד, אותם
מצבות שבאות לפאר את, את העוז, את העוצמה של צור, לארץ תרד, יש הרבה מאוד תמונות או מצבים בהיסטוריה שדברים גדולים ומפוארים בסופו של הדבר נפלו והתפוררו, ושללו חילך ובזזו רכולתך, זאת אומרת, הדברים שבהם את משתמשת למסחר, שזה עיקר עושרה של, של צור, והרסו חומותייך ומתייך חמדתך יתוצו, והבנייך ועצייך ואפרך, בתוך מים ישימו, כן? את כל המבנים של צור פשוט יזרקו לתוך, לתוך הים, והשבתי המון שירייך, כן? צור, צור הפכה, כיוון שהיא עיר מאוד עשירה, ויש בה שפע גדול מאוד, אז גם מקום של איזשהו מרכז של תרבות, וכל כינורייך לא ישמע עוד, ונתתיך לצחיח סלע, משטח חרמים תהיה, לא תיבנה עוד. כי אני השם דיברתי נאום השם אלוקים. מודגש וחשוב ועקרוני להבין שהמהלכים האלה, שצור היום היא מרכז כלכלי ומרכז תרבותי, ולעתיד הקרוב לבוא, היא תימחה מעל פני האדמה, זה לא סתם עוד אירוע היסטורי, זה לא איזשהו משהו מקרי. זה ביד מכוון של הקדוש ברוך הוא, ולכן, או כיוון שכך, הוא שולח את הנביאים שלו מראש, כדי שישלחו את הנבואות שלהם אל הגויים, כדי שזה לא יהפוך להיות איזשהו משהו סתמי. אנחנו עדיין נצל צור. בסדר, זו נבואה לא קצרה, שכולה מתייחסת לצור. כה אמר השם לוקים לצור. על הכל מפלתך, בענוק חלל, בהרג הרג בתוכך, ירשו האם. האם, זאת אומרת, העמים הרחוקים, שנמצאים על כל מיני איים בתוך הים התיכון, כשהשמע של מפלתה של צור, של צור התפשט בעולם, כן, אז האיים, אלה שסוחרים באמצעותה של צור, ירשו וירדו מעל כיסותיהם כל נשיאי הים. הכוונה, העמים שגרים באיים שבים, והסירו את מעיליהם ואת בגדי רקמתם יפשוטו. חרדות ילבשו, במקום הבגדים המפוארים שלהם, אותם מלאכים ילבשו פחדים, על הארץ ישבו, וחרדו לרגעים ושממו עלייך, שממו במובן של התפלאו, ונשאו עלייך קינה ואמרו לך, איך עבדת נושבת מימים? לא מימים ימימה, אלא ים בלשון רבים, שהאנשים שמיישבים את העיר הזאת צור, הם מגיעים משבעת הימים, מכל המקומות בעולם. העיר, ההוללה, אשר הייתה חזקה וים, היא ויושביה, אשר נתנו חיתיתם לכל יושביה. זה היה מעוז כלכלי ומדיני כל כך חזק, שכל האיים הקטנים והעמים פחדו, או היללו, או החזיקו מאוד מעוצמתה של צור. עתה יחרדו האיין, ואומנם בסיומת של נון, אבל בעצם הכוונה כמו במם, אותם איים יפחדו, יום מפלתך, ונבעלו האיים אשר בים מצאתך. איך הוא אמר השם אלוקים? בלתיתי אותך העיר נחרבת, כערים אשר לא נושבו. זאת אומרת, הכוונה נמחקה לגמרי, כאילו לא ישבו בה מעולם, בהעלות עלייך את תהום וחיסוך המים הרבים. התיאור כרגע של הכיבוש של נבוכדנצר, הוא כמו מין צונמי כזה ששוטף ומוחק את כל העיר שנמצאת לחוף הים. והורדתיך את יורדי וור אל עם עולם, ושבתיך בארץ תחתיות כחורבות מעולם את יורדי וור, למען לא תשבי. בסדר? גם אם יהיו כאלה שינסו להתחבא בכל מיני בורות, בכל מיני מערות, הם לא יצריכו ליישב אותך מחדש, ונתתי צבי בארץ חיים. כן, ארץ חיים בלשון סגי נאור. צבי, כמו שאמרנו קודם, אזור או ארץ, חבל ארץ, משובח ביחס למקומות אחרים, בארץ חיים, הכוונה במקום של מוות. בלהות אתנך ועינך, לא תהיה יותר. ותבוקשי ולא תמצאי עוד לעולם.
נאום השם אלוקים. בסדר, אז יש כאן תיאור של מחיקה ממש טוטלית, של צור. ואנחנו בפרק כ"ז, ותכף אנחנו נשאל מה יש לנו מצור, בסדר? תכף אנחנו נשאל את השאלה הזאת. אבל יחזקאל לא עוצר, הקדוש ברוך הוא שולח אותו לנבואה נוספת לצור, והתנ"ך מצרף לנו אותם ליחידה אחת. והיה דבר השם אלי לאמור, ואתה בן אדם שאל צור קינה. אמרת לצור, היושבת על מבואות ים. שימו לב, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, אני מזכיר לכולם, בסדר, בסופים הקודמים, מי שכונן על צור, היו יושבי האיים. ועכשיו, כאילו הקדוש ברוך הוא שולח את יחזקאל לבטא את הקינה הזאת, שהעמים שמסביב לצור מקוננים על צור. אמרת לצור, היושבת על מבואות ים, רוחלת העמים. רוחלת הכוונה שהיא הייתה מרכז מסחרי של כל העמים, אל איים רבים, עמים רבים שנמצאים לאורך חופי הים, חופי הים התיכון. ואמר השם אלוקים, צור, את אמרת, אני כלילת יופי. שזה ברור שזה ביטוי מושאל מהכינוי הידוע של ירושלים. כלילת יופי זה לא המצאה של דוד המלך, וגם אם כן, הביטוי הזה, כלילת יופי לירושלים, היה ידוע ממוכר. וכשירושלים חרבה, צור אומרת, עכשיו אני, זו שכלילת יופי במקום ירושלים. בלב ימים גבולייך, בונייך, כללו יופייך. בראשים, מסניר בנו לך. סניר זה החרמון, כן? המבנים שם נבנו מעצי ברוש מצוינים שהגיעו מהחרמון. את כל לוחותיים, את הלוחות עץ, הביאו מאותם ברושים. ארז מלבנון לקחו, לעשות תורן עלייך, חתרנים של האוניות בצור, נעשו מארזי הלבנון, אלונים, מבשן עשו משותייך, כן, המשותים של הספינות, נעשו מעצי אלון, שבאו מהבשן, מרמת הגולן, קרשך עשו שן בת אשורים יהי קיטים, כן? קרשך זה לא קרשים, בסדר? אלא חלקים מסוימים שהיו מצפים, הרבה פעמים את החרבות או חלקים אחרים של אחיזה, היו עשויים משן, הכוונה שנהב. מבת אשורים יהי קיטים, איזשהו עם שכנראה התמחה בדבר הזה. שש ברקמה ממצרים היה מפרסך, כן? רקמה של פשטן שהגיע ממצרים, שהוא פשטן מעולה, היה, הפכו אותו למפרסים בצור, להיות לך לנס, כן, משהו שמתגאים בו. תכלת וארגמן, יהיה אלישה, היה מחסך. יושבי צידון וערבד, היו שתים לך. חכמייך צור, היו וח, הם החוב לך, כן? חוכמת הימאות הייתה אחת החוכמות המרכזיות של אנשי צור. זקני גבל, אנחנו מכירים שגם זה עם, וחכמיה היו וח, מחזיקי בדקך, כן? אנשי גבל היו בסך הכל, החכמים שלהם, היו אלה שאחראים על התחזוקה, על הבדק בית בעיר צור. כל אוניות הים ומלאכיהם היו וח, לערוב מערבך. מה זאת אומרת? כל מה שמערבית לצור, הים, בסדר? הוא המקור של העושר הגדול, ביטוי הזה מערבך, יחזור על עצמו. פרס ולוד, זה לא לוד של היום, בסדר? זה לא העיר לוד, אלא לודיים, בסדר? זה עוד עם שנמצא בדרום מזרח, היו וחילך, כן? אנשי מלחמתך, האנשים שהגנו על העיר צור, הם באו מעמים שונים, זה היה עיר קוסמופוליטית, מגן וחובה תילובח, כן? אנחנו יודעים שכובה ומגן היו פרטי לבוש של שריון על הלוחמים, הם נתנו הדרך, כן? בזה צור התהדרה, בני ערבד וחילך על כל מתח סביב, וגמדים, כן? גמדים, זה כנראה שם של מקום, או שם של בעלי מלאכה, ולא דווקא מה שאנחנו היום אומרים גמדים. וגמדים במגדלותייך היו, שלטיהם תלו על חומותייך סביב, הם מקללו יופייך, תרשיש, שזה גם כן שם של אזור, סוחרתך מרוב כל הון, בכסף,
ברזל, בדיל ועופרת, נתנו עזבונייך. הדברים המרכזיים, או הכסף עובר לסוחר, המתכת שהייתה עוברת לסוחר וממנה עשו מטבעות, היו כסף, ברזל, בדיל ועופרת לכל אורך העולם העתיק. באמת בחפירות של יד צור, עד היום עדיין ממשיכים למצוא שם מטבעות ממתכות שונות. יוון, תובל ומשך, אלה שוב עמים שמוזכרים בספר בראשית, בתור אנשים שנפוצו, עוד במגדל בבל, נפוצו לכיוון הים התיכון, הם הרוכלייך, הם הסוחרים שנמצאים בצור, בנפש אדם, אוכלי נחושת, נפש אדם הכוונה שיש גם המסחר בעבדים, בסדר? אנחנו היום פחות רגילים לדבר הזה, אבל עד לא מזמן, חלק מהסחר היה סחר בעבדים. נתנו מערבך, מערבך הכוונה יצאו בספינות, מערבה, כדי לסחור בכל הנמלי הים התיכון, מבית תוגרמה, סוסים ופרשים מופרדים נתנו מזמנייך, בני דדן, שוב אנחנו פוגשים אותם, אוכלייך, איים רבים סוחרת, סחורת ידך, קרנות שן והבנים, הבנים לפי מיטב הבנתי, אולי אחר כך מישהו יתקן אותי אם אני טועה, אבל הבנים, הכוונה עץ, עצי הובנה, יש סוג כזה של עץ, עץ הובנה, השיבו אשכרך, אנחנו ממשיכים, כן, ממשיך באותו שצף קצף של עמים ועושר שנמצאים בצידון, ארם סוחרתך ברום מעשייך, בנופך, ארגמן ורקמה, ובוץ נופך זה שם של אבן יקרה. מה? היה בחושן, נכון, נפגוש אותו. ורמות וחדקוד, שם של מקומות שמופיעים כמה פעמים אל ערים שהן יושבות ליד, לחוף נער פרט, ולכן יפכו להיות ערים מרכזיות. נתנו בעזבונייך, יהודה וארץ ישראל, הם ארוך לייך, גם סוחרים שעוברים ביהודה וארץ ישראל, אפילו אחרי החורבן, יש שיירות שעוברות דרך ארץ ישראל, ומגיעים בסופו של דבר צפונה, גם לצור, ומוכרים וקונים שם, בחיטי מינית, ופנג, שאין לי מושג מה זה, אני אשמח לשמוע אם מישהו יוכל להשאיר את דעתי, מה זה הפנג הזה, ודבש ושמן וצורי, נתנו מערבך, כן? מצור, באוניות שטו מערבה. דמשק, שזה מזרח, כן? סוחרתך ברוב מעשייך מרוב כל הון, ביין, חלבון, בצמר, צחר, כולה, גם דמשק סוחרת איתך, ודן, שנמצא בצפון, אפשר היום נחל דן, כן? ויוון, שנמצא במערב, כמו שהזכרנו כבר, מאוזל, בעזבונייך נתנו, ברזל, עשות, אשות, קידה וקנה, אלה חומרים שמועברים שם כחלק מהמסחר, במערבך היה, זאת אומרת, ממך יצאו מערבה באוניות. שוב, דדן וחלטך בבגדי חופש לרכבה, אפילו הטקסטיל וביגוד היה חלק מהמסחר שם. ערב וכל ניסי קדר, קדר גם כן מוזכרים הרבה פעמים, החל מספר בראשית. שוב, עמים שנמצאים, עמים קטנים שנמצאים בדרום ובדרום המזרח והם נוודים, הם מעבירים סחורות ממקום למקום. הם הסוחרי ידך, בחרים, כן? ואלים ועתודים של בעלי חיים, בר סוחרייך, אוכלי שווה, שזה אתיופיה של היום, ורעמה, שזה גם כן מקום באפריקה של היום, הם הרוכלייך, בראש כל בוסם ובכל אבן יקרה וזהב, נתנו עזבונייך. חרן וחנה ועדן, אוכלי שווה, אשור, קלמן, אוכלתך, כן, האזורים הדרומיים יותר של אפריקה, גם כן. הם הרוכלים במחלולים, בגלומי תכלת ורקמה ובגנזי ברומים, אלה סוגים שונים של עבודות טקסטיל, בחבלים חבושים וארוזים במלכותך, אוניות תרשיש, שרותייך מערבך, כן, שרים, האוניות מובילות תרשיש, ויחד עם זמרים, והם משיקים אותם מערבה, ותמלאי ותכבדי מאוד בלב ימים. בקומה של צור היה מאוד מאוד גדול בין נמלי הים התיכון.
במים רבים הביוך, השתים אותך, רוח הקדים, שברך בלב ימים. כן, הרוחות שהם באמצעות המפרשים הניעו את האוניות, היו חלק חשוב, בדרך כלל הרוח בצור, היא רוח מערבית או דרום מערבית, שנושבת לכיוון צור, הונך ועזבונך, מערבך, מלאכייך וחובלייך, כן, המלאכים, החובלים שנמצאים בצור, מחזיקי בדקך ועובי מערבך, וכל אנשי מלחמתך אשר בך, ובכל קהלך אשר בתוכך, כולם, כל הרשימה הארוכה והגדולה והמורכבת הזאת, ייפלו בלב ימים ביום הפלתך. זאת אומרת, עד כאן היה תיאור הולך וגדל של העוצמה והעושר והקוסמופוליטיות של צור, וכל הדבר הזה ייפלו בלב ימים ביום הפלתך. שום דבר מכל העוצמה הזאת לא יעמוד כנגד נבוכדנצר. לכל זעקת חובלייך ירעשו מגורשות. החובלים, האנשים שם יזעקו, וזה לא יעזור להם. וירדו מאוניותיהם כל תופסי משות, מרוב פחד. מלאכים, כל חובלי הים אל הארץ יעמודו, יעזבו את האוניות. וישמיעו עלייך בקולם, ויזעקו מרה. ויהלו עפר על ראשיהם, באפר יתפלשו. כל אותם מלאכים, וחובלים, וסוחרים, שראו את צור ביופייה, עכשיו יראו את בחורבנה, והם יתאבלו עליה. כן? שזה בעצם מידה כנגד מידה למה שקרה לירושלים. והגריחו אלייך כורחה, אנחנו מכירים את האיסור הזה מהתורה, לא יגריחו כורחם בראשם. שאנשים היו מושכים בשערם עד שהיו עושים קרחות קרחות על הראש, כביטוי לצער ולאבל. וחגרו סכים, זה ודאי ביטוי לאבל. ובחו אלייך במר נפש, מספד מר, עד כדי כך אנשים יקחו קשה, אנשים מכל העולם, יקחו קשה את מפלתה של צור. ונשאו אלייך בניהם קינה, וכוננו עלייך מחצור, כדומה בתוך הים. כן? כמו איזה אי או גליטה כזאת בתוך הים. מכל צור נשאר איזה משהו קטן שבולט מתוך הים. בצאת עזבונך, לקראת סיום החלק הזה, בצאת עזבונייך מימים, הסבעת עמים רבים, ברוב הונייך ומערבייך, שוב, הפיתוי הזה מערבייך, זה האוניות ששוטות מערבה, האשרת מלכי הארץ, את נשברת מימים במעמקי מים, יש כאן לשון מופל ללשון, ימים מלשון רבים של ים, וגם רבים של יום, מערבך וכל קהלך, בתוכך נפלו. כל יושבי האיים שממו עלייך, מלכיהם סערו סער, רעמו פנים, סוחרים בעמים שרקו עלייך, בלהות היית ועינך עד עולם. אנחנו נעצור כאן רגע. אני רוצה לעלות כאן לשאלה. שאלה. אנחנו רואים שבהתייחס לאמון ולצידון, לא לצידון, לאמון ולמואב ולסעיר, צור מקבלת כאן נבואה ענקית, מאוד מאוד מפורטת, מאוד מאוד ארוכה, מאוד מאוד עוצמתית. והשאלה, במה צור יוצא דופן? אם אתה רוצה לעשות יחזקאל רשימה של עמים שישלמו את המחיר, למה... הרי גם ירמיהו עושה את זה, היה לו רשימה די קצרה, של הרבה מה, המון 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 עמים, פתאום צור מקבלת כאן איזשהו מעמד מאוד מאוד מיוחד. מה קרה? למה דווקא צור? מה אתם אומרים? אני רוצה לראות את השאלה. כן, אסתר. אני לא יודעת, אבל נדמה לי שאולי זה בגלל הארזים שהגיעו לבית המקדש, כנראה היחסים היו כל כך טובים בין ישראל לצור וצידון, שכאילו השמחה שלהם על זה שישראל נחרבה קודם, כנראה לכן השם מקפיד עליהם יותר.
אני גם חושב ככה. עוד שנייה, משה, סליחה, מחילה. אני חושב שזה ממש... זה קשור לבית המקדש, לשלמה המלך, לכל היחסים שהיו בינינו לבינם. חירם מלך צור היה הבן ברית היחיד, המרכזי, בבניית בית המקדש. מופיע את זה במפורש. הוא היה בן ברית של דוד המלך ושל שלמה המלך, והיה לו תפקיד מרכזי כמעט בלעדי בחומרים ובחוכמה של בניין בית המקדש. זאת אומרת שחורבן ירושלים, או יותר מדויק, חורבן בית המקדש כחלק מירושלים, אמור להיות משהו שאנשי צור, אם יש להם איזשהו זיכרון היסטורי של כמה מאות שנים, צריך לבוא ולהגיד, חבל שנחרב משהו שאנחנו היינו שותפים להקמתו. ובניגוד לציפייה הזאת, אנשי צור סמכו לעד, ובאו ואמרו, אם עד עכשיו הייתה איזושהי תחרות סמויה בין ירושלים לבין צור, מי נמצאת בראש רשימת הערים הקוסמופוליטיות, התרבותיות ומקומות המסחר, עכשיו כשנפלה ירושלים, אנחנו קיבלנו את הבכורה, וזה אולי עיקר הטענה של הקדוש ברוך הוא כנגד צור. אני חושב שדווקא צור, דווקא בגלל הסמליות, ודווקא בגלל חוסר הזיכרון ההיסטורי של צור, אני חושב שדווקא בגלל זה צור מקבלת נבואה הרבה יותר מרכזית. מישהו רוצה להתייחס בנוסף? כן, יש. אז משה, ואחר כך אמרם, ואם יש מישהו אחר כך, בשמחה. כן, אני אומר, צור וירושלים תמיד היו ככה, כשצור למעלה, למעלה ירושלים למטה. או כשצור למטה, אז ירושלים למעלה, מין נדדה כזאת. זאת אומרת, לא יכול להיות מקרה ששניהם למעלה או שניהם למטה. זה אמרו על קיסריה לדעתי, לא על צור, נכון? אה? לא. יכול להיות זה על קיסריה. אני חושב שזה נאמר על צור. אוקיי. על צור זה נאמר, ובגלל... עצם התיאור הרציני על צור, על האושר ועל המסחר ועל זה, זה היה מקום, זה היה מקום עולמי. זה מקום מרכזי בעולם, אפשר להגיד שהיה. והמתחרה היחיד שלו שיכול להיות זה ירושלים, בעצם. אם אנחנו אומרים במונחים של אז, שנדר שירושלים, כמו שאתה אמרת, כמו שנאמר, עם הרזים וזה, בינת ירושלים, כי ירושלים כי הייתה מפוארת בגלל בית המקדש. אז אתה בעצם שם דגש על התחרותיות לכאורה בין ירושלים. מין התחרות כזאת של, תחרות של מי יותר יפה, מי יותר... אחד, נכון. אחד למה, בסדר. על הסמליות של עצם בניינה של ירושלים באמצעותה של צור. נכון. יפה, עוד דברים? אמרם? רציתי להוסיף נקודה קטנה. אז שנייה, קודם אמרם ביקש, ואחר כך... בבקשה. שאלת מה זה פנג. אז המפרשים אומרים, נכון? שמן של הפרסמון. אוקיי, למדתי, לא ידעתי. מה שבמשנה אחר כך מוזכר כשמן הפרסמונים? כן, כן. תודה רבה, לא ידעתי. כן, יצחק, בכבוד. כן, בנוסף למה שאמרו, צור מתוארת כעיר קוסמופוליטית מצליחה, לא חסר לה כלום. אבל התיאבון שלה כל כך היה גדול, שהיא חיכתה לריבה הקטנה של ירושלים, שהיא תיפול, שהיא תתעשר עוד יותר. כאילו, מה חסר לך? למה את כל כך שמחה לעדה של ירושלים? זה כל כך, כאילו, זה כמו דום, שהייתה עשירה ולא חסר לה כלום, ולא תומכה באף אחד. אז גם פה צור, יש לה אופירה כזה, רוצה לבלוע את כולם. זה אחד. שאלת לפני כן גם על פנג. נכון. פסוק י' זין. נכון. אז כתוב, חיטה מינית, חיטה שבאה כנראה מאזור שנקרא מינית, או משהו מינית, כזה. מינית, נכון. הוא פנג, כנראה מיני עוגיות, מיני מאפה. אז יפה, אמרם אמרנו שזה שמן הפרסמון, אתה אומר שזה מיני מאפה. לא, זה צמוד, כי זה צמוד לחיטה.
בתקבולת, אתה אומר. בתקבולת, לא, זה מילה ליד. כך דעת מקרא מסביר. יכול. זה הכי הגיוני, כי אם מזכירים אותם אחד אחרי השני, זה כנראה זה, זה אותו מוצר. אבל אם, אם זה, אם זה, איך קוראים לזה? שמן הפרסם. היו מצמידים את זה לפסוק אחר, קידה וכו'. לא לפסוק הזה של חיטה. יפה. אנחנו לא אמרנו שלום וברוכים הבאים לאורחים שלנו. יש מישהו ש... נקרא ישראל פסח ואהובה, וברוכים הבאים. אם תרצו להציג את עצמכם, אנחנו נשמח מאוד. ישראל, אתה שומע אותנו? כן, אני שומע. מניין, אדוני? אני מקיבוץ בטלפה. וואו, איזה כבוד. איזה כבוד, זה לא כבוד. למה לא? כשאני שומע, תיאור כל כך מעניין. א', תודה. בטלפה היא חלק מרכזי מאוד מ... יש לה מקום במהות שלנו, בהגדרה, בתודעה שלנו כישראלים. דבר אחד מפריע לי. כן. העניין של צור. כן. כל התיאורים המלחמתיים כנגד צור, כל התיאורים שכובשים אותה והמרכבות והחיילים, זה לא נראה לי רציני, כי צור הזאת שאתה מדבר עליה, שאנחנו מדברים עליה היום, היא צור שזה אי לגמרי, היא עוד לא מחוברת לחוק. זה אי. זה לא היה ככה בעבר. לא, רגע. בעבר היה. אלכסנדר מוקדון, שהלך לכבוש אותה, הוא בנה, חיבר אותה ליבשה עם סוללה גדולה. ולאחר כך במשך שנים זה התמלה, מתחבר, היום היא מחוברת. היום היא חלק בלתי נפרד מהיבשה שנמצאת ממזרח. נכון. התקופה הזאת המדוברת, זה אי, זה אי בסך. היא הייתה אי, כן. ולא ברור לי איך המרכבות נוסעות שם וכל זה, לא מסתדר לי כל הדבר הזה. אבל גם לאי אפשר להביא מרכבות. לא, אפשר הכל, אני לא אומר שכלא. זה לא, תבינו, אנחנו מדברים על מה שקרה לפני כמעט 3,000 שנה, לא, זה לא אתמול. לא של היום ולא של לפני 1,000 שנים. פה מה שמפריע לי בעניין הזה, בתיאורים האלה, לא, אני מניע... ומה שכתוב שם על הדייק והסוללה שנשפחים שם, זה לא פתרון מבחינת, או לא מספיק? זאת אומרת, אתה לא חושב שהם היו מסוגלים באמת פשוט למלא את המעבר בחול? לא, להפוך אותו ליבשה? יכול להיות, אני לא אומר שלא, אבל אני אומר כל הנסיעה של מרכבות לתוך הזה, זה לא מסתדר לי. אוקיי. דרך אגב, עוד דבר אחד, אתה אמרת שיש שם, כאילו, אני לא זוכר איך זה בדיוק נאמר שם, שהם פינו את החול, את האפר ממסביב לחומות. זה לא, הוא שם הכל... אלוהים, מה שעשה הוא כל האדמה שעליה מגדלים ועליה מהם אתה מקבל את כל התבוע, זה הכל הולך והיא תהיה אחר כך בארץ של סלעים כמו שהוא מתאר. זהו, זה הכוונה. בסדר גמור, בסדר גמור. אני אומר, שאם זה, כיוון שזה היה, לפי מה שאתה אומר, זה היה אי, וכמה היה עליו חומות, היה צריך לא רק אמצעי שמעביר את המרכבות, ואת החיילים מהיבשה אל האי הזה, אלא גם אמצעים שיאפשרו לפרוץ את החומות. נכון? ואני חושב שזה עובדה כן, בסופו של דבר הרי צור לא נכבשה על ידי נבוכדנצר. לא הרגת אותה. כן. הוא עבר ליד. בפועל לא קרה לה שום דבר מכל הנבואה הנוראה הזאת. טוב, זה תלוי באיזה שלב, בוא נגיד ככה. היו שלושה קרבות מאוד מרכזיים, וכנראה בדרך חזור ב-609 לפני הספירה, היה פעם אחת שהוא עבר ליד, אבל למיטב זיכרוני גם בהמשך צבא בבל. בפועל זה אפילו לא היה להם החורבן כמו חורבן. לא, לא חורבן טוטלי כמו שמופיע כאן, נכון. זה הכוונה. לא כמו ירושלים, בוא נגיד ככה. טוב, עוד דברים או שאנחנו נמשיך? שולה? לא, רציתי להגיד גם שצור הייתה עיר מאוד מרכזית מסחרית, לפי מה שכל
כל האושר שמתואר בכל זה, אז אולי, כאילו, גם בגלל שהיה אי, אז חשבתי שאולי זה קצת כמו סינגפור היום. זה קורה הרבה מאוד פעמים בהיסטוריה. מי שנמצא על אי ויודע לנצל את זה, להפוך את זה ליתרון, ועושה את זה בעקביות לאורך זמן, זה בזמן קצר הופך להיות למעצמה כלכלית. זה נכון. כן. זה נכון. טוב, אנחנו נתקדם כי לא נשאר לנו הרבה זמן, יש לנו רק 5 דקות, ואני בכלל לא בטוח שנספיק הכל. מה? כן, אז בואו נראה איפה אנחנו נמצאים. סליחה, רגע. זהו, הנקודה האחרונה, ואנחנו אולי לא נתקדם עד סוף הפרק. זה פרק כ"ח עוסק בנגיד צור, במלך של צור, בסדר? אז צערי, יש לנו רק 5 דקות מבחינת הזום, אז אנחנו נקרא רק את ההתחלה. את ההמשך אנחנו או שנשלים שבוע הבא, או שאפשר לקרוא פחות או יותר לבד, זה לא באמת נורא מסובך, אבל העיקרון המרכזי מופיע גם כבר בחמשת הפסוקים הראשונים, או בעשרת הפסוקים הראשונים. ויהי דבר השם אליי לאמור, בן אדם, אמור לי נגיד צור, כן, מי ששולט או מושל בצור, פה אמר השם אלוקים, יען, זה אותו סגנון, אותו משקל שאנחנו מכירים, יען גבה לבך ותומר אל אני. נגיד צור כל כך החזיק מעצמו, שהוא אמר על עצמו, אני אל. כן, אנחנו מכירים שפרעו עשה את זה, אנחנו מכירים שאחרים עשו את זה, וכאן זה מובא גם על מלך צור. יען גבה לבך ותומר אל אני, מושב אלוהים ישבתי בלב ימים, כן, הוא תפס את עצמו בסוג של אליל, ואתה אדם ולא אל, ותיתן לבך כלב אלוהים. כן, ברמה של גאווה, במובן של גאווה, אתה מחשיב את עצמך כאילו אתה אלוהים. הנה, אתה שחושב את עצמך לאלוהים. חכם אתה מדניאל, זה פעם שנייה שאנחנו מזכירים את דניאל בספר יחזקאל. ואני מזכיר שמבחינת הכרונולוגיה, דניאל פה עוד היה ממש ילד, אבל גם בתור אדם צעיר מאוד, בתור ילד, הוא היה יועץ של המלך, ועד כדי כך, כתוב בספר דניאל, אנחנו נלמד את זה, שהחשיבו את דניאל בתור אל, סגדו לו, סגדו לדניאל, מלך סגדו. כן, אז הוא אומר, אתה מלך צור, אתה חכם יותר מדניאל, כל סתום, לא עממוך, אתה פענחת את כל הדברים הסתומים, בחוכמתך ובתבונתך עשית לחיל, החיל שמגיע לך, כל מה שיש לך, זה בזכות בזכות החוכמה והתבונה שלך, ותעש זהב וכסף באוצרותיך, בעצם מה שחזקאל הנביא עושה כאן, זה איזשהו מעבר, שאפשר להרחיב עליו, אולי כשנלמד מגילת אסתר, מהו הדבר או הגורם שבזכותו אפשר, מעריכים אנשים. אז ברוב השנים זה היה או חוכמה או זקנה או גם וגם. בתקופה הפרסית זה המוקד עבר מחוכמה לעושר. העושר היה הסמל, ראוי את זה אצל החשברוש, כן? העושר היה הסמל לגדלות. אחר כך בתקופה היוונית, ובמידה מסוימת הרומאית, זה הפך חזרה לחוכמה. ולפני כמה מאות שנים, אולי פעם נפתח את זה, זה חזר להיות הנושא של הכסף. נחילה. הטענה כאן, כנגד מלך צור, היא, אתה המלך צור שמחזיק מעצמך בתור איזשהו אל, איזשהו גורם עליון, אל תשכח, זה לא החוכמה שלך, זה לא הגדלות שלך, אתה בסך הכל עשיר, לא יותר מדי חכם. וגם אם יש לך חוכמה במסחר, זאת לא החוכמה המרכזית או היחידה. והמשך הפרק הוא בעצם המשך של ביקורת של הנביא על
על מלך צור, ושוב, אני חושב שההתמקדות הגדולה הזאת בצור, ובפרק כ"ח גם המנהיג שלה, הסיבה לדבר הזה היא ההקבלה, ההקבלה בין צור לבין ירושלים, וצור, או מלך צור, ששמח לעידה של נפילת ירושלים, ועל זה הקדוש ברוך הוא שולח את יחזקאל הנביא, לנבא לו על, על העונשים שמצפים לה. בעצם בזה סיימנו את קבוצת הפרקים, לא באמת סיימנו, אבל נגענו לפחות בקבוצת הפרקים. אז תודה רבה לכולכם.